אנחנו לומדים את השיחה בחלק י' פרשת תצווה, השיחה הראשונה, עמוד 127. השיחה הזו נאמרה בתוף שין חוף A, בזמן שהרבי היה מבאר את הרשי הראשון של הפרשה והרשי האחרון של הפרשה. בהתוועדות הרבי אמר שעל הרשי הזה הוא התייגע לילה שלם. זה דבר נדיר שככה הרבי מתבטא, ממילא יש בשיחה הזאת חביבות מיוחדת. הרבי מתעכב כאן על תחילת הפרשה שנאמר ואתו תצווה זך. מסביר רשי, בלי שמרים, כמו ששנינו במנוחס מגרגרוי ברוי שזייס. התורה מצווה לקחת שמן זית זך בשביל להדליק את המנורה. הלשון של הפרשה שמן זית זך, מסביר רשי בלי שמרים, כמו ששנינו במנחות מגרגרות בראש הזית. שואל הרב כמה נקודות ברשי הזה. דבר ראשון, מזה שרשי לא מפרש את המילה זך שפירושו נקי, הוא רק מבאר באיזה אופן זה נקי בלי שמרים, מובן שכל אחד מבין מה הכוונה זך. אם כך, מדוע רשי צריכים לשלול את העניין של שמרים? אם המילה זך ברורה שהכוונה נקי, נקי מכל הדברים. ממה נפשך? כלומר, אם המילה זך אינה מבוארת כל צורכה, היה צריך לומר רשי זך נקי. רשי מבין שאנחנו יודעים מה זה זך נקי, הוא רק מבאר ממה זה צריך להיות נקי, משמרים. לכאורה, מה החידוש בזה? שאלה שנייה, בפרשת כי תישא מדובר בנוגע לסמני הקטורת, ושם מובא לבונה זכר, רשי לא מסביר ממה היא זכר, כי רשי יודע שאנחנו יודעים מה הפירוש זכר, נקי מכל עניין. שאלה שלישית, רשי מביא ראיה לדבריו כמו ששנינו. מדוע צריכים להביא ראיה לדבר כל כך פשוט, שזך הכוונה לומר נקי ללא שמרים מגמרה? זה הרי דבר ברור שזך זה נקי מכל הדברים. מדוע צריכים להביא על זה ראיה מדברי חכמינו, מהתלמוד, שמה הכוונה זך ללא שמרים? ובכלל, שאלה רביעית, רש"י לא מביא בפשוטו של מקרא ראיות מחלק ההלכה שבתורה. לדוגמה, בהמשך דברי רש"י, רש"י מביא מה הכוונה קטית, והוא מביא את ההבדל בין שמן שקשר למנחות לשמן שקשר רק להדלקת המנורה. הוא מביא את דברי חכמינו קטית למאור ולא קטית למנחות. כלומר ששמן למנחות, מנחת מרחשת וכדומה, אפשר להשתמש בסוגי שמנים שאינם קטית לחלוטין. זה ציטוט מדברי חכמינו בתלמוד במסכת מנחות, אבל רש"י לא אומר כמו ששנינו, כי רש"י מביא את הדברים שקשורים לפשוטיו של מקרא. אם רש"י מביא ציטוט מדברי חכמינו, בזה הוא רוצה ליישב איזו שאלה נסתרת שיכולה להתעורר אצל תלמיד ממולח ששואל שאלות יותר עמוקות מהפשט, ועל זה רש"י מציין מראי מקום, שנעיין במראי מקום נוכל להבין את הדברים ביתר סט. אם כן, מה הסיבה שרש"י כאן מביא בלי שמרים כמו ששנינו במנחות? דיוק חמישי, רש"י מביא ממסכת מנחות שנאמר שם מגרגרו בראש הזית. מה הכוונה מגרגרו בראש הזית? שהיו לוקחים את הגרגירים של הזיתים מראש הזית. זה ראיה לדבריו שהשמן צריך להיות נקי בלא שמרים? הראיה צריכה להיות מהמשך דברי הגמרא, שהגמרא אומרת לאחר מכן שקוטש את השמן, ושקוטשים את השמן, הזיתים שיוצאים מקטישה במכתשת, הם יוצאים נקיים ללא שמרים. זאת אומרת, העיקר הראיה מדברי הגמרא, מזה שנאמר קוטש במכתשת. את זה רש"י לא מביא בפירושו. הוא מביא מגרגרו בראש הזית. מה הראיה מדבריו שמגרגרו בראש הזית? שלוקחים זיתים, גרגירים, דווקא מראש הזית, שהשמן צריך להיות ללא שמרים? זה לא ראיה לדברי רש"י לכאורה? רש"י אומר וכולי. זאת אומרת, הראיה לדבריו שהשמן צריך להיות ללא שמרים, זה מהמשך הציטוט במסכת במלאכות, ששם נאמר קוטש במכתשת. מדוע רש"י לא הביא, אם הוא מביא ראיה ממנחות, שיביא את עיקר הראיה קוטש במכתשת,
ושקודשים במכתשת במילא השם הוא ללא שמרים. זאת אומרת, הראיה לדברי רש"י זה מזה שלוקחים גרגירים מראש הזית, שלכאורה בזה אין ראיה לדברי רש"י שהשמן צריך להיות ללא שמרים. דיוק שישי, רש"י אומר כמו ששנינו במסכת מנחות. דברי רש"י אלו נאמרו גם בפרשת אמור. פרשת אמור מדובר על פרשת הדלקת הנרות, לא רק על סיפור עשיית המנורה כפרשתנו. ושם רש"י מביא עוד הפעם את הנקודה הזאתי, שהשמן צריך להיות זך וכולי. שם רש"י אומר כמו ששנינו במנחות ובתורת כהנים. השאלה פה בשתיים. או שרש"י אומר כמו ששנינו ולא אומר מראי מקום. ואם הוא אומר מראי מקום, מדוע כאן הוא בוחר לומר את המראי מקום ממסכת מנחות? ובפרשת אמור שנאמר את אותם דברים, שמן זית זך, אומר רש"י כמו ששנינו במנחות ובתורת כהנים. דיוק שביעי, והוא לכאורה דיוק עיקרי, רש"י מסביר את המילה זך, ואומר, ואתה תצווה. ואתו תצווה, זה לא הסבר לכל העניין. רש"י לא בא לבאר כאן מה זה ואתו תצווה, רש"י בא לבאר מה זה העניין של זך. מדוע הוא בכלל מביא את התחילת הפרשה, ואתו תצווה? על כורחוך, אם רש"י מעתיק את המילים ואתו תצווה, למרות שבפועל רש"י מבאר רק את מילת זך, יש הוכחה מהמילים ואתו תצווה שהשמן צריך להיות בלי שמרים. מה הראיה מהמילים ואתו תצווה? ולעידך, אם יש הוכחה מהכתוב, מוואתו תצווה יש כבר ראיה לדבר, מה רש"י מוסיף בראיה ממסכת מנחות? זאת אומרת כך, רש"י אומר ואתו תצווה, שזה לכאורה לא ראיה לדברינו אלו, כי רש"י מדבר רק על העניין של זוך. ובכל זאת, רש"י אומר, ואתו תצווה, כי זה כן ראיה לדברינו. ובסיום הדברים, רש"י אומר, כמו ששנינו במנחות. אם כן, יש כאן ראיה מהכתוב, וראיה ממנחות. מה מוסיפה כל ראיה אחת על חברתה? עד כאן, סעיף א' של השיחה, הדיוקים בדברי רש"י. סעיף ב', והבירו בזה. איך הלשון של הפסוק? בכתוב נאמר, שמן, זית, זך, קטית למאור. המילה קטית בפסוק נאמרת אחרי זך. המילה זך נאמרת לאחר המילה זית. אפשר להסביר שהזך, הכוונה על הזית. כי מילת זך סמוכה למילת זית. ואפשר לומר שמילת זך כוונת הדברים לשמן. ובאמת, האבן עזרא מבאר שהזך הכוונה על הזית, כדברי האבן עזרא, שהזית צריך להיות זך. זאת אומרת שצריכים לקחת בלשון האבן עזרא גרגירים שאין בהם איפוש או שלא נאכלה קצתם, וממנו יעשו שמן למאכל מלאכים. לפי דברי אבן עזרא, הדיוק בתורה שצריכים לקחת זיתים זקים, זיתים מיוחדים. ובאמת, כשמסתכלים בלשון הפסוק, מכיוון שהמילה זך סמוכה למילה זית, היה יותר קל לבאר לכאורה בפשוטו של מקרא שהזך הולך על הזית. רש"י אבל אומר שלמרות שהמילה זך כתובה לאחר המילה זית, כוונת הכתוב שמן זית זך, שהשמן צריך להיות זך. זאת אומרת, למרות שהמילה זך נמצאת בין זית לקטית, וצריכים להסביר שמה הכוונה, שמן זית, וזך הולך על השמן, ואיך עושים את השמן שיהיה זך, על ידי עניין של קטית. בכל זאת ככה רש"י מסביר. השאלה נשאלת, מדוע רש"י מכריח בפשוטו של מיקרו שמילת זך מוסבת על השמן ולא על הזיתים? כלומר שעיקר הדיוק של התורה שהשמן צריך להיות זך. למרות שלכאורה זה דוחק בסדר הכתוב. ועל זה רש"י מדייק ואומר תדע, זך בלי שמרים. בלי שמרים, זאת אומרת, עיקר הכוונה שהתורה באה לשלול,
לא שהזיתים יהיו מובחרים, התורה באה לשלול שהשמן יהיה נקי לחלוטין. כי בלי שמרים, זה בוודאי הכוונה על השמן ולא על הזיתים. על הזיתים לא שייך לומר בלי שמרים. צריך להבין מאיכן רש"י לקח את הדיוק הזה. הרי דברי האבן עזרא לכאורה מסתדרים יותר בפשוטו של מקרא. ורש"י הרי נאמן לפשוטו של מקרא, ורש"י כאן לוקח לכאורה דבר שהוא קצת מוציא את הדברים מפשוטם של מקרא. למרות שכתוב שמן זית זך, אומר רש"י שהזך הולך על השמן, ואיך עושים שהשמן יהיה זך? על ידי קטית. וזה שמילת זך סמוכה למילת זית, רש"י לא מתייחס לזה לכאורה. מאיפה רש"י לוקח את זה? מהו הוכחה לדברי רש"י שהזך הכוונה על השמן ולא על הזית? על זה ממשיך הרבי בסעיף ג', שהראיה לדבר זה מתחילת הפרשה שנאמר ואתו תצווה. איפה נאמר ואתו תצווה ויקחו אליך? זה נאמר ביות בני ישראל במדבר. במדבר זה מקום שאין זיתים גדלים שם. ומכיוון שאין זיתים גדלים במדבר, מוכרח לומר שהם הדליקו את המנורה בשמן שהם לקחו איתם ביציאתם ממצרים. אי אפשר לומר שלקחו זיתים לכל משך הזמן וקדשו אותם במדבר. זה בלתי אפשרי לקחת כמות כזו של זיתים, וגם אי אפשר לשמר זיתים למשך זמן ארוך כדי לקטוש איתם שיש שמן טוב. על כורחך שמה שהתורה אמרה ויקחו אליך שמן, הציווי שהתורה ציוותה זה לקחת שמן. מזה הוכחה שהזית, מה הכוונה לומר שמן זית זך? הכוונה לומר על השמן ולא על הזיתים. כי מכיוון שלקחו שמן, הציווי היה לקחת שמן ולא זיתים, כי אי אפשר לקחת במדבר 40 שנה זיתים, על כורחך שלקחו שמן. בשמן אי אפשר להכיר אם שמן בא מזיתים שנאכלו מקצתם או זיתים מאופשים. מה אני יכול לראות בשמן לפי ציווי התורה ואתה תצווה ויקחו אליך שמן זית זך? אני יכול לראות שהשמן נקי משמרים, ועל זה התורה אומרת שמן זית זך. מכיוון שוואתו תצווה זה במדבור, לכן רש"י אומר ואתו תצווה. מתי זה ואתו תצווה שהולכים עכשיו במדבר? על כורחו שלוקחים שמן. ואם לוקחים שמן, אם כן המשך הפרשה שכתוב זך, הכוונה על השמן ולא על הזיתים. אבל, סעיף ד' בהמשך השיחה, עדיין תלמיד ממולח יכול לטעון ולומר כך. הרי לפי פשטות הכתוב, עדיף לומר שזך הכוונה על הזית. כי זה הרי סדר הפסוק. אתה אומר לי שבמדבר לקחו שמן ולא זיתים. ולכן אתה מבאר שכוונת הדברים שהשמן צריך להיות זך משמרים ולא הזיתים, כי לא לקחו במדבר זיתים. יכול התלמיד ממולח לומר שאולי הציווי ואתה תצווה ויקחו אליך שמן זית זך, את זה צריכים לקיים שיבואו לארץ ישראל. בארץ ישראל הרי משיבת המינים ארץ זית שמן, ואז יהיה ביכולתם לקחת גם זיתים, ואז באמת צריכים להדר שהזיתים יהיו מובחרים ויהיו זקים כדברי אבן עזרא. עכשיו במדבר שאין זיתים, אין מקום לתנאי הזה. לכן במדבר הדליקו שמן זית סתם. אבל מה שהתורה מתכוונת לומר שיקחו זיתים זקים, התורה מתכוונת לזמן שיכנסו לארץ ישראל, ויערי ארץ זה שמן ודבוש. אז יצטרכו באמת לקחת זיתים זקים כדברי האבן עזרא. לכן רש"י מעתיק את המילים ואתו תצווה. יש לנו כלל שאיפה שכתוב תצווה, אין צו אלא מיד ולדורות. איפה שהתורה כותבת צו, אין הכוונה רק לדורות הבאים, אלא הציווי חל מיד. ומכיוון שוואתו תצווה זה מיד, אז אי אפשר לומר שהכוונה על זיתים מובחרים שיכנסו לארץ ישראל, כי תצווה הכוונה לומר עכשיו. ומכיוון שאי אפשר להבחין שמן אם הוא בא מזיתים זקים ומזיתים מאופשים, על כל כך צריך לומר שמה הציווי ואתו תצווה ויקחו אליך שמן זי זך, שהזך הכוונה על השמן ולא על הזיתים. סעיף ה', אבל עדיין זה לא הוכחה גמורה. מדוע זה לא הוכחה גמורה?
כי עדיין אפשר לדחוק ולומר שכמו שבני ישראל ידעו שהם יצטרכו שמן למאור בכלל, כי משה רבינו אמר להם שהם יהיה להם משכן עם מנורה, אולי הם ידעו גם שהם צריכים שהזיתים יהיו זקים. ממה נפשך? הרי משה רבינו מספר להם שבמדבר יהיה משכן ויהיה ציווי על בניית המשכן ועשיית הכלים והדלקת המנורה. אולי משה רבינו גם סביר להם והציווה אותם שצריכים לקחת שמן זית זך, ובמילא שהם יצאו ממצרים, הם לקחו איתם באמת שמן, אבל מכיוון שהם ידעו שיש ציווי שהזיתים צריכים להיות זקים, מובחרים, אז אולי כבר ממצרים הם חיפשו דווקא זיתים מובחרים. ומהזיתים המובחרים, כדברי אבן עזרא, הם עשו שמן זית זך, ואת השמן הזה הוציאו למדבר. כלומר, באמת כפי איך שהסברנו עכשיו, מכיוון שהציווי הוא במדבר, על כורכך לקחו שמן ולא זיתים. אבל הם ידעו שהתורה מצווה שצריך להיות שמן זית זך, והזיתים צריכים להיות גם מובחרים. אולי הם לקחו באמת במצרים דווקא זיתים מובחרים, אותם הם קדשו במכתשת, ומהם נעשה שמן זית זך. על זה רש"י אומר, כמו ששנינו במנוחס. מה כתוב במנחות במשנה? כתוב במשנה במנוחס, שהסדר שהיו לוקחים את הזיתים למנורה, מגרגרו בראש הזית. כלומר, היו בוחרים גרגירים דווקא מראש הזית. בואו נראה אם זה משתלב יותר לפי דברי אבן עזרא, או לפי דברי רש"י. מה אומר אבן עזרא? שהזך הולך על הזית. כלומר שהגרגירים צריכים להיות לא מאופשים ולא נאכלו מקצתם. לפי דברי אבן עזרא, אין שום עדיפות לזיתים שגדלים בראש האילן לגבי שאר הזיתים. בדיוק להפך. בראש האילן מצויים יותר עופות שהם אוכלים מהזיתים. לפי דברי אבן עזרא, שהכוונה שהזיתים יהיו מובחרים, היה עדיף לקחת זיתים שגדלים באמצע ובתוך האילן, זאת אומרת, למעלה מתפיסת יד אדם ולמטה מראש האילן, איפה שעופות רגילים להיות שם, כדי שהזיתים יהיו שלמים ולא מאופשים. בכל זאת, מה נאמר במשנה במנוחס? שלוקחים דווקא זיתים מראש הזית. מה המעלה של ראש הזית? ראש הזית, הזיתים הם מבושלים היטב. השמש מבשלת היטב את הזיתים. והשמן שיוצא מזיתים מבושלים שנמצאים בראש הזית, המועל שבשמן פחות, וגם יותר קל להפריד את השמרים, כי הזיתים הרבה יותר מבושלים. זאת אומרת, מדברי הגמרא, שהגמרא אומרת שהזיתים צריכים לקחת דווקא מראש הזית, מזה אנחנו מבינים שעדרה, בעיקר הדיוק, שהשמן יהיה יותר איכותי. שהשמן יהיה עם פחות שמרים, ויהיה יותר קל להפריד. אין בכלל נפקימין אם זיתים יהיו מאופשים, או נאכלו קצתם. כי אחרת, אם זה היה הדיוק, שהזיתים יהיו מובחרים, כפי דברי אבן עזרא, היינו צריכים לקחת זיתים מאמצע האילן, איפה שיד אדם לא מגיע, ואיפה שעופות לא מגיעים. מזה שבמנחות הגמרא אומרת שלוקחים זיתים מגרגירים מראש הזית, משמע מזה שעיקר הדיוק, אין כאן קפידה אם הזיתים יהיו נאכלים ומאופשים. יש כאן קפידה שהם יהיו מבושלים היטב, כדי שיהיה בהם פחות שמרים, ויהיה יותר קל להפריד את השמן מהשמרים. ולכן רש"י אומר כמו שראינו במנוחס, ולא מביא כאן את התורס כהנים, כי בתורס כהנים מובא שיש דעה שאת השמן היו מפיקים אחרי שהיו טוחנים בריחיים. רש"י כאן אומר בפירוש שהשמן זית זך לא טוחנים אותו בריחיים, כי לכתחילה רק קודשים את זה במכתשת ולוקחים את השמן הכי משובח. יש מקרים שאם לא מצליחים להוציא שמן או אין מספיק שמן מהמכתשת, אז עושים תהליך נוסף שטוחנים את זה גם בריחיים. כאן הרי מדובר על השיא הסמישקון. כאן מדובר שחוגגים את חנוכה סמישקון ברוב פאר והדר בעשירות. כל זמן שבני ישראל היו במדבר, הם היו נמצאים בעשירות מוחלטת. מכיוון שהם היו בעשירות,
חס ושלום להגיע לעניין של יתכון ברי חיים, לוקחים לכתחילה דבר שהוא משובח. במנוחס מובה, לא מובה הנקודה הזאת, זה רק מובה שיש כזו דעה בגמרא. בתרס קנים זה מובה בתור ריחתים צברורה, שאפשר לתחון גם ברי חיים. מכיוון שוועת תוצצה וזה במדבור, ומדובר על הזמן שבני ישראל נמצאים בעשירות, לכן רש"י מביא רק את הגמורה במנוחס, ששם מובה את העניין של מחתשת ולא ברי חיים. מה שאין כן בפרשס אמור, שבפרשס אמור מדובר על הדין הכללי, על הציווי להדליק את המנורה לא רק לזמן שנמצאים במדבור, אלא בפרשס אמר שהיא פרשס הנרויס, מדובר על דין השמן בכלל, לא רק ביועסון במדבור, אלא גם בכל הזמנים כולם, מביא שם רש"י גם את התרס כהנים, שיש ג' סוג ישמנים, ובמקרים מסוימים שאי אפשר להוציא את השמן המובחר, מותר להשתמש גם בתחינת ריחיים. אז זה שמדובר לדורות בפרשס אמור, רש"י מביא גם את המנוחס וגם את התרס כהנים, גם את היחתימצה, גם את האפשרות של תחינה בריחיים. אם כן, עד כאן הסברנו את ההכרח של רש"י לבאר זך ללא ישמורים, ולא שהכוון כדברי אבן עזרא זה ישים ופחורים, כפי שאמרנו מזה שכתוב ועת תוצצה ובמדבור, ומהדיוק שחזל אומרים דווקא בריש הזייס, שזה תוספת דיוק, שהכוונה לזייסים מבושול עם כל צורקום, שיש בהם פחות שמרים ויותר קל להפריד את השמרים. עד כאן ביור דברי רש"י וביור הדיוקים שהסביר הרבה, כל הדיוקים מבוארים לפי הנקודה הזאת. פרק ווב בשיחה, רבי מביא מה העניינים המופלאים בהלכה מפירוש רש"י. הרמב״ם פוסק שבתורה נאמר שהבל הביא קורבן משובח ומחלבן. אומר הרמב״ם שכל דבר שאדם מביא לשם אוקיי לטוב צריך להיות מהנאה. אם אדם בנה בית תפילה, שיהיה נאה מבית ישיבתו. האכיל רעב, כיסה, ערום, הקדיש, שהדברים יהיו משובחים כפי שנאמר כל חי לב להשם. בנקודה הזאת יש לברר. מתי חל החיוב של כל חי לב להשם? האם כל חי לב מתחיל גם שאדם מכין ועושה את הדבר שבדעתו ליתן לזה אחר כך להשם? או שהחי לב זה רק בשעת הנתינה? לדוגמה, אדם רוצה לתת לעני בגד. מתי חל חובת החי לב לתת מהמובחר? האם צריך לקחת צמר מובחר כדי לעשות בגד טוב לעני? או העיקר שמתי שהוא נותן את הבגד לעני, שהבגד יהיה בגד טוב. זאת אומרת, האם התהליך של ההכנה גם חשוב בו כל העניין של המובחור, או העיקר בשעת הנתינה? ובעיקר השאלה, מתי שלא יהיה ניכר בנתינה את ההכנה המובחרת. כלומר, אם יש הבדל, שאם עשיתי לכתחילה את הדבר מובחר ובחרתי צמר משובח, במילא גם בשעת הנתינה וגמר העניין הוא יותר משובח, כאן לכאורה בפשטות עדיף לעשות את העניין כבר מההתחלה שיהיה מן המובחר, כי התוצאה תהיה מובחרת שאתה מכין צמר יותר מובחר וזה יצא יותר משובח, קיימת את העניין יותר בעידור. אבל מה יהיה במקרה כזה, לו יצויר, שבשעה שאתה מכין אין אפקימין, יכול להיות שתכין את זה וההכנה לא תהיה על ידי התפירה הכי משובחת או הצמר הכי משובח, אבל בשעה שתיתן לעני התוצאה המוגמרת יהיה משהו משובח לגמרי. מתי מתחיל חיוב של כל חלב להשם? האם רק בייס הנתינה או כבר בשעת התהליך של המחשבה, של הדיבור, של העשייה, לא רק בגמר? אפשר ללמוד בשני אופנים. לפי אבן עזרא, שזך הולך על הזייס, אז לומדים מפה שגם בשעה שאדם מכין ועושה את הדבר לשם הקל הטוב, הוא צריך לבחור מן המובחור. כי התורה הרי הקפידה שהזיתים יהיו זיתים מובחרים. זה לא רק שהשמן יהיה זך בלי שמרים. זאת אומרת, לפי הדברי אבן עזרא, החיוב מתחיל מהחומר. גם אם אחר כך לא יהיה ניכר, השמן בסוף יהיה ללא שמרים. אבל התורה אומרת לך שחלק מהחיוב שהאדם מכין את עצמו לתת דבר להשם, שכבר תחילה סעכונה, במחשובה, בדיבור, בעשייה, לא רק בתוצאה המוגמרת, אלא כבר מתחילת העניין שהדברים יהיו משובחים. זה לפי דברי אבן עזרא, שהדיוק זכו על הזייסים.
לפי פירוש רש"י של פשוטו של מיקרו, התורה לא מקפידה שגם ההכנה תהיה מן המופחו. אם בעת הנתינה יצא דבר טוב, נאה ומשובח, קיימת את המצווה. כי לפי דברי רש"י, העיקר שהשמן בפועל ממש יצא בלי עניין של שמרים. זאת אומרת, זו שאלה כללית בדין של הידור מצווה. האם הידור מצווה הוא בגמר הדובו, בשעס הנתינה ממש, שהתוצר המוגמר יצא נקי, זך ללא שמרים, או שהעניין צריך להיות כבר מההתחלה, ובזה יהיה החילוק באבן עזרא לרש"י. רש"י מסביר את החיוב המוכרח על פי ההלכה, אומר רש"י, התורה לא מקפידה על זה. אבל האבן עזרא שאומר שהחיוב צריך להיות כבר מהזייסים, לפי דברי האבן עזרא, ההכנה צריכה להיות כבר מתחילת הדברים. עד כאן סעיף וו והביאו על פי ההלכה. בסעיף זין הרב מבאר על פי ינש יותר הדבר נפלא. חסידות מבואר שבזייס יש שתי בחינות. לפי פשוטוי, הזית הוא מר. כדברי היונה שאמרה, יהי מזונויסי מרורים כזייס, ולא יהיו ביד אדם. מר, דבר שהוא חושך, חשוך מר. לכן זית, הגמרא אומרת שאדם אוכל זיתים ללא שמן זית, זה יכול לשכח תלמוד שהוא למד אפילו 70 שנה. שכחה זה מאילו מקליפס. זאת אומרת, זית לפי פשוטו מרמז על עניין בלתי רצוי. מרירות, חושך, סטרי אחרי. זה מרמז על הגוף, ובעיקר לנפש הבאמיס וכל העניינים שנלווים, הקליפס נויגה של האדם. מה צריכים לעשות? לקטוש את הזית, לקחת את העניונים שהם חשוכים, לקטוש אותם, לעשות מהם עניין של שמן. מה זה שמן? אור. חוכמה זה עניין של אור, ואי אור זה עניין של חוכמה. זאת אומרת, האבדה לקחת את הגוף, את הנפש הבאמיס, ולקטוש את זה, לעשות את האבדה של עסקף יסיטרה אחרי, לברר את הגוף הנפש הבאמיס, כדי שהמרירות תהפוך לעניין שלו. זה לפי פירוש אחד, לפי פשטות העניין. חסידות מובא פיור שני, מה זה זית? זית הרי זה המקור של השמן. מכיוון שהזית של המקור של השמן, הוא מרמז על דרגה של למעלה מהשמן. איזה דרגה? הרי השמן עניינה אור וחוכמה. מה מרמז הזית של למעלה מהשמן? הזית של למעלה מהשמן מרמז על הדרגה של החוישך של למעלה מהאור. למדנו שלמעלה מכל הדרגות של האור שבסדר השתלשלות, יש אור שלמעלה מסדר השתלשלות, ולמעלה מכל הבחינות של אור יש דרגה שנקראת חושך. זה הדרגה הנעלמת והמחוסה והנסתרת שנקראת סטימו דחוסטימין, יושס חוישך סיסרוי. זה חושך לא כי הוא חושך שמסתיר על אור. זה חושך כי הוא מופשט ומרומם מכל גדר של אור. כל אור הוא גילוי. יש חושך שלמעלה אומר, כידוע, הדיוק, כי יצר אור ואיר החושך. זאת אומרת, בריא איזה חושך, זה המקום שלמעלה מאור. מחשוב איזה עניין של חושך לגבי דיבור. כי זה יותר נעלה מעניין של דיבור, זה העניין הנסתר. יוצא שלפי פשוטוי, הזית הוא אמצעי בשביל השמן. אם אומרים שהזית זה עניין בלתי רצוי, מרירות, חושך, נפש הבאמיס, זה עניין בלתי רצוי, צריך לעשות בזה עניין של איסקפיה, ואיסבחה להפוך את זה לעניין שלו. אם מבארים לפי פנימיס או עניין, אז הפוך, הזית הוא למעלה מהשמן. שמן מדבר ומרמז על כל עניין האור וגילוי, והזית מרמז על מוקר השמן. מה זה מוקר השמן? הדרגה של החושך של למעלה מהאור. לפי זה יצא דבר נפלא, ההבדל בין האבן עזרא לפירוש רש"י בפנימיס העניינים. האבן עזרא מבאר לפי פשט. אז לפי האבן עזרא, הזית מרמז על עניין המרירות, על החושך של הקליפה והסטרה אחרת. לכן צריכים לבחור זיתים מובחרים. צריכים לבחור את החלק של אילומה זה, את החלק הקליפה של אילומה זה, צריך לעשות איזה מובחר. הרב מבאר את זה במיימר, שהרב אמר באותו פברנגן, הרב מבאר את זה יותר בעריכות. זייסים מובחורים, הכוונה לומר, אם אנחנו רוצים לגרום שהגוף והנפש הבאמיס יהיו כלי ללוקות, צריך דבר ראשון לעדן את הגוף והנפש הבאמיס. כי מכיוון שהם מסתירים ומעלמים על עיר הנשומת, צריכים זהירות מיוחדת שהזיתים יהיו מובחרים. אם הזית הוא לא זך, אי אפשר בכלל לעשות בו איסבחה. אם הגוף ונפש הבאמיס הם לא מזוכחים לגמרי, אלא הם בתקף החומריאס, אי אפשר להביא את זה לעניין של עיר. דבר ראשון צריכים לדאוג שהזית יהיה מובחר. דבר ראשון צריכים לזכח
את הגוף ונפש הבמיס, לעדן אותם קצת, להוציא אותם מהגסות שלהם, ורק אחרי שעוברים את השלב הראשון, שהנפש הבמיס והגוף לא כל כך גס, אלא הוא זך, הזייסים הם מובחורים, אפשר לעבור לשלב השני, לעבדה הזאת של איסקף יקטיש הסזייס, עד שייסה הפכם ממש, שזה יהפוך להיות שמן. אבל אם הגוף הוא נשאר גס, אם הזייסים לא מובחרים, אם הגוף הוא חומרי וגס, אי אפשר לדבר על השלב השני, שהשלב השני זה העניין של איסקף יהיה להפוך את הזיתים לדובר מובחור. זה לפי דברי אבן עזרא, צריך לעשות את הכלי ואת הזייסים, שיהיו כלים ללוקוס. לפי פירוש רשי, שזה יין של תירו, פרימיס התירה, הוא מבאר יותר בעומק. אמרנו שלפי העניין הפנימי, הזייסים הם למיילו מהשמן. מה מרמז הזייסים? על הדרגה של יושס חישר סיסרי. זה מרמז על הדרגה של למעלה מגדר אור לגמרי. שם בדרגה הזאת של הזית, לא צריכים בכלל להדגיש עניין של זך. הרי לפי דברי רשי, על מה הולך הזך על השמן, לא על הזייסים. מדוע? כי ברגע שהזייס הכוון לומר על המוקר של האויר, על הנקודה העצמית שיש אצל כל יהודי, זה החוישך, הנקודה הפנימית והעצמית, זה העצם של הנשומה, אותו נקודה שיהודי עליו נאמר יושס חוישך סיסרי, הנקודה העצמית שיש לכל יהודי, זה לגמרי למעלה מגדר אור, זה לא שייך להשתלשוס, שם אין מושג של שמרים, לכן רשי לא אומר שזה הולך על השמן, מכיוון, לכן רשי לא אומר שזך הולך על הזית, על הזית לא צריך לומר שהזית הוא זך, מכיוון שהזית הוא מוקר של השמן, זה הנקודה העצמית של יושס חישר סיסרי, שם לא צריכים בכלל להזיר ולומר שיהיה זך, שם זה נקי לכתחילה. איפה צריך לומר שיהיה זך? שמדובר בנוגע לשמן. מה זה שמן? זה המשוכה של חוכמה. מה הכוונה חוכמה? איך שחוכמה קשורה עם סדר השתלשלוס. מה שחוכמה מרמזת לעניין של אין סוף ששורה בחוכמה? מה שלמדנו בתניה פרק י'חס י'טס, זה קשור עם הדרגה של הזייס, עם יושס חישך סיסרוי. על זה לא צריך להגיד עניין של זך. אבל מה שיש שמן חוכמה? זה הרישיס גילוי השתלשלוס, מה שיהודי הולך להעיר עם הכחס שלו את סדר השתלשלוס. מה שהוא מתחיל להשתמש עם הכחס הגלויים, עם החוכמה, עם הבינה, החוכמה יעסקו לסגלוי, כחס הגלויים של האדם. כשאדם מתחיל להשתמש עם הכחס הגלויים שלו, שזה המציאות של האדם, שם אומרים לאדם זך בלי שמור. תיזהר שכחס הגלויים יהיו נקיים מכל תערובת של פניות, מכל תערובת של ישס, מכיוון שבכחס הגלויים, שזה השמן שאתה רוצה להאיר עם זה את העולם, שמן לאויר, אתה רוצה להאיר את העולם, במקום של להאיר את העולם, שאתה משתמש בכוחות שלך, פה אתה צריך להיות ניזר מאוד שהחוכמה הזאת, שהכחס הגלויים, עם מה שאתה משתמש להאיר את עצמך ולהאיר את העולם, שיהיה זך בלי שמורים. אם כן למסקנה בעצם, לפי פנימיס התירה, גם הפירוש של אבן עזרא וגם הפירוש של רשי זה שלבים בעבודה. שמדברים בנוגע לגוף ונפש הבמי שזה חישך כפשוטו, שזה מה שמרמז הזית שהוא מר, אז צריכים לדאוג שהם יהיו יותר מעודנים ויותר מובחרים, כדי שנוכל לעשות את העבודה של איסקף יסיטרח ויספרי חשיך לנוירה, שנוכל להפוך את החושך לאור ואת המר למתוק. אז זה מה שאבן עזרא אומר, שהזית צריך להיות יותר זך, כי הזית מרמז על המרירוס של הנפש הבמיס. ולפי דברי רשי, שזה כבר שלב שני בעבודה, זה בעצם עצם הנשומת, שהיא קשורה עם היושס חישר סיסרי, שם לא צריך להגיד עניין של זך. מה שהזית הוא מוקר לשמן, מה שיש את הנקודה העצמית, הסטימו דחול סטימן שנמצא אצל כל אחד, שם אין מה לדבר על זך, שם זה זך בעצם, שם לא צריך להגיד זך. איפה צריך לדבר על העניין של זך? מתי שמדבר על הכחס הגלויים, שאדם צריך להאיר את העולם, שם צריך להיות עניין של זך בלי שמור. אם כן, בשיחה יש את החלק הראשון של השיחה, ההכרח בפשוטו של מיקרו, לדברי רשי שוואתו תצווה במדבור הכוונה על השמן ולא על הסייסים, והדיוק ממנוחס. יש את החלק השני, כל חלב להשם, שהחלב צריך להיות לכתחילה כבר בייס האחונה למצווה, מהמחשוב ומהדיבור מהאחונה, ובוודאי בייס הלסינה לפועל. החלק הפנימי פנימי סתרה, שהשמן צריך להאיר, והזי שזה הסטימו דחוסטימין, זה תמיד נקי וישר מצד עצמו.